מה נשמע חברים? אני יוסי וייצמן. סרטון ראשון שלי בערוץ, סרטון ארוך. היום רציתי להתחיל סדרת מיינקראפט שרציתי פעמיים בשבוע סרטונים כאילו של המיינקראפט, של הפרקים. 2 פרקים בשבוע אני אעלה, סבבה? עכשיו אני אתחיל. איך נקרא לזה? נקרא לעולם, נקרא לו יוסי. סבבה, רגע, אני צריך לכתוב את זה הפוך. הופה, הנה יוסי. תתחיל עולם. יאללה. אני אחתוך לכם את הקטע הקצר הזה. סבבה? הופה, והגענו לעולם שלנו. נרד. הופה, פחד. זה המפה של העולם. טוב. נראה לי שנתחיל בזה כך שאני אחצוב עצים. כי זה הדבר הכי חשוב במיינקראפט. עצים, באמת. נתחיל, אני אחצוב עצים. נראה לכם ממש איך אני בונה את הבית, איך אני עושה אוכל, איך הכל, כדי שתדעו גם אתם איך משחקים במיינקראפט. וכל מה שצריכים לעשות כשאתם במשחק זה לכתוב מיינקראפט, וזהו. רק תזהרו שלא תיקחו את המשחק שעולה כסף, שמיינקראפט בכסף ומיינקראפט בחינם. אז אם אתם רוצים בכסף, תקנו. טוב, אז מה שאני רוצה רציתי להסביר לכם שאני מעדיף בהתחלה לבנות בית מתחת לאדמה, כך שאני לא אצליח לבזבז יותר מדי עצים של לבנות את הבית. אבל בינתיים אני אחשוף את העצים ואשיג סטון, שזה יהיה ממש קל, כי כרגע יש פה סטון על האדמה, משהו מאוד חשוב פה. הנה דבורה, יותר לא להרביץ לה. צריכים להרוג את הכבשים בשביל להחזיק את האוכל. תיזהרו לא להכניס את הדבורים, אחר כך הם יתעצבנו עליכם. הנה, הבאתי פה כבר למקום. אבל עכשיו אתם נכנסים פה לאינבנטורי, לוחצים על זה. אני אעשה לך את הרוב, הופה, זהו. עכשיו אחרי זה אני אוהב לבנות קצת מוקדות. קראפטינג טייבל אחד, שבעברית שולחן עבודה. לוחץ, ונכנס לקראפטינג. עכשיו הדבר הראשון שבונים זה פיקקס. לוקחים, סליחה על שהשתעלתי, זה קצת מצונן, אבל אני עדיין אעשה לכם יוטיוב, זה לא רע. טוב, ועכשיו אני אתחיל לחצוב על הרצפה, אז אני אקבל סטון, אתם רואים? עכשיו אני יכול לבנות כלים חזקים יותר, בברזל. יכול לבנות פיקקס חזק יותר, חרב וגרזן. זה הדברים הכי חשובים במיינקראפט. חרב, פיקקס וגרזן. עכשיו אני אסדר טיפה את האינבנטורי. את הדברים האלה אני אשים מאחורה שלא יפריעו לי. את הבשר אני אשים פה. ועוד משהו, אם יש לכם 8 סטון, אתם יכולים להכין תנור. את התנור אתם יכולים לחמם ולהכין אש עם קול, שזה פחם, או לקחת עץ שלם שעדיין לא המרתם אותו לקרשים, ואז להפוך אותו לפחם. טוב, אני כבר אתחיל טיפה לחצוב לי. הנה יש לי מספיק עבדים בשביל להתחיל לבנות את הנה, ככה בעצם נראה תנור ותיבה כדי שנוכל לאחסן בה את הדברים. אני מעדיף לבנות 2. הנה, יש שם קול, אתם רואים? זה קול, ככה זה נראה. חושבים את זה וקוראים XP. בהמשך המשחק אני אספר לכם מה עושים איתו. עכשיו כרגע בזמן של לחשב את הכל, אני רציתי לספר לכם אני הולך לבנות בית עם 2 קומות, לא קומה אחת, ובגלל זה, בגלל שבמיינקראפט כאילו אין כוח משיכה, נגיד אני יכול לחצוב לעשות ככה, לחצוב את הבלוק שמתחת לזה וזה לא ייפול, סתם דוגמה. מבינים? אין פה כוח משיכה, אז אם אני נגיד זה סתם דברים באוויר, הם לא ייפלו, וזה אחלה.
זה ממש עוזר במיינקראפט שאין כוח בשבילך. ועכשיו יש מספיק סטון, 12, קול, סליחה. אוי, כפרסומת, אני אדלק לכם על... טוב, אחרי שגמרתי את הפרסומת, נמשיך עם הבניות שלנו. אני אתחיל... יש פה גם... סתם, כאילו, שתדעו, יש פה איירון, שזה מתכת, זה לא כמו ברזל, זה חומר דרגה מעליו. אני אסביר לכם איך זה. יש עץ, דרגה הכי נמוכה, יש סטון, שזה אבן, שזה לבן מעל, יש איירון, שזה יותר גבוה, יותר טוב, זה יותר נדיר כמובן, יש דיימונד, ויש גם, שכחתי איך קוראים לזה, נו, תנו לי להיזכר, ויש, סליחה, שכחתי איך קוראים לזה, איך קוראים לזה? נדרייט, סליחה. ויש נדרייט, שזה, צריכים בשביל זה משהו, דברים מדיימונד, כדי להכין חפצים מנדרייט. שזה, אתם תראו בהמשך, לא בטוח שאני אשיג נדרייט, אבל יכול להיות, הכל אפשרי. טוב, אחרי שחצבתי קצת, אני רוצה ללכת ולבנות לי למעלה, שיהיה לי קצת מחסה, שיהיה לי... כי בלילה יש פה זומבים. אני לא רוצה שהזומבים יהרגו אותי. אז מה אני עושה? אני חכם, אני עושה ככה. סליחה רגע. ככה. ועוד ככה. אני בונה בעצם שיגנו לי על הגופים. הנה. רואים ככה בנים חומה. ואז אני בונה דלת. שזה גם מאוד חשוב. נעשה ככה, גם את זה בונה מעץ. אוי, אני מספיק עץ, אני אלך ועכשיו. והנה אתם רואים, יש פה כמה סוגים של עצים. יש עצים חומים, יש עצים לבנים. ומעיקרון זהו. הופה, הנה, אני כבר מתחיל להחשיך. כדי שאני כבר אתחיל לבנות את הדלת שלי. הופה, הנה, דלת. אני אקח את זה איתי, למטה. עוד משהו שרציתי לספר לכם, שאם יש לכם 3 צמר מכבדה ו3 עצים שהמרתם אותם לקרשים, אתם יכולים להכין מיטה, ואז הלילה יעבור מהר יותר. אבל כרגע, בגלל שאין לי את זה, אז אני לא יכול לעשות כלום. אני צריך לחכות שהלילה יעבור. ובינתיים אני אחזור קצת למטה, אני אעשה גם דברים. טוב, עכשיו אני יכול להיות גם לפידים עם הקול שלי, דברים קול וטיפה מקלות. אפשר להיות מזה לפידים, זה יעשה אור שיש חושך. נשים פה אחד, ואחד פה. נשים גם בכניסה לבית של הזדמנות זומבים. ומי שלא יודע, זה מונע מזומבים לעשות ספאון. ספאון זה השתגרות, כאילו, שהם יחיו מחדש. טוב, אני ארוק את הפרה הזאת, ואת הכבשה שיש שם באמצע. אפשר גם לעשות לי עם חווה, ואני אגדל אותם, ואז להרבות אותם. בשביל זה צריך אוכל, וזה, לא נתעסק בזה עכשיו. מדהימה בעצם, אולי אני אעשה להיות מקום קטן כזה של חווה. חווה, הנה. חווה, אני צריך שזה קצת כאלה. וכמה, הנה, כמה כאלה. הנה, מספיק טוב. אוי, כבר אני הלילה, עדיף אני אכנס לתוך הבית, כדי שלא יעמוד שכל הזומבים שאפשר להילחם בהם, אבל עדיף שלא, כי הם מאוד חזקים. אני אתחיל לחצוב פה,
תכתבו לי למטה בתגובות אם אתם רוצים חלק 2 ואני אדלג על הסרטון. דילגתי על הפרסומת, הנה, תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים חלק 2 כי אני אעשה את הסדרה הזאת רק בשבילכם. טוב, אז אני אמשיך לחצוב פה. פרק הבא אנחנו נחצוב עוד כי בעיקרון פרק הבא אנחנו נכין את החווה שלנו, אנחנו ננסה להכין את החווה ושטוב טיפה את הבית, אולי גם לבנות מגדל שמירה, ואפשר להכין פה חצי וקשת וכל מיני כאלה וחכות. פרק הבא נכין מגדל שמירה ונכין גם חווה. אז זה הכל היום ויאללה ביי.